חבר הכנסת אריאל קלנר, שכבר נמצא איתנו, שלום, בוקר טוב, צהריים טובים, סליחה, אני לא מחויאל. אקטואלי יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה, בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי, וחוויה צפייה שלא פגשתם. הצטרפו היום. תודה רבה שהצטרפת אלינו, אני יודעת שהלו"ז שלך מאוד עמוס היום, ולכן אנחנו עוד לא הספקנו להציג בפני הקהל את את הקריטריונים שלאורם אנחנו רוצים לבחון את השופטים הרלוונטיים, וביקשנו ממך להצטרף אלינו בשביל זה. ובכל זאת, אנחנו נתחיל מלומר שיש כאלה, ואנחנו תכף גם נציג אותם. אנחנו התייחסנו ברצינות לכללי השפיטה, וזיקקנו את זה בסופו של דבר לשישה נושאים שאנחנו חושבים שראוי היה מאוד שנבחן את הגישה של שופטים אליהם לפני שאנחנו ממנים אותם, ונשמח מאוד אם אתה תוכל להתייחס ספציפית, מכיוון שאנחנו עוסקים בשופט עמית, כי הוא עדיין ברגע זה הוא כבר לא הפייבוריט, הוא כבר לא המועמד המוביל, כי יש רק שישה חברים חוקיים, בוא נקרא לזה ככה, בוועדה, ורק שלושה מתוכם יצביעו לעמית, ואנחנו די בטוחים שהשלושה האחרים מתנגדים למינוי שלו, אבל מכיוון שברגע זה הזיידגייסט הוא שהוא המועמד המוביל, אז נשמח אם תוכל קצת להתייחס למחויבות של השופט עמית לביטחון מדינת ישראל. כן, טוב, תודה רבה, ובאמת חשוב השידור הזה שאתם עושים והדיון הזה. השופט יצחק עמית, אני חושב שכן כמעט קריטריון שבו הוא לא נופל כשופט. זאת אומרת, הוא בכלל רואה את עצמו כל כך הרבה מעל שופט, ששופט זה כבר קטן עליו. כן, אז אתה אומר, חבר הכנסת קלנר, שאין כמעט פרמטר שבו השופט עמית לא נכשל. זה נובע מהסיבה שהוא לא רואה את עצמו כשופט, כן? הוא לא מחויב לשפוט על פי החוק. הוא מבחינתו גם המחוקק, גם הפוסל חוקים, גם הוא הכל. הוא כללים של ניגודי עניינים לא חלים עליו. שום דבר, הוא בכלל נמצא באיזה קטגוריה אחרת, מעל הציבור, מעל העם, מעל הרשות המחוקקת, מעל כל דבר אפשרי, ולכן את עבודתו כשופט הוא לא מסוגל לעשות. אני חושב שהדבר הכי מרכזי, במיוחד בשעה שבה אנחנו נמצאים, שעת מלחמה, זה נושא הביטחון, ושופט שלא מבין באיזה שעה אנחנו נמצאים בימים האלה, זה גם לגבי יכולתו להיות שופט, זה כבר שאלה, אבל על אחת כמה וכמה לקבל את התפקיד הרם הזה של נשיא בית העליון. אוקיי, אז בנושא הביטחון, קל לראות רק דברים לאחרונה. התנירות של ארגוני שמאל קיצוני, אנטי ציונים לדעתי, בנושא של הכנסת המזון, בנושא של הכנסת הסיוע ההומניטרי לעזה, שאנחנו יודעים שישראל עושה מעל ומעבר, ולמרות זאת הם כתבים מתלוננים שאין מספיק. השופט יצחק עמית פשוט נותן להם, איך הוא אומר, יש לכם אולי רעיונות, הבית הזה פתוח בפניכם, הדלתות פתוחות כאן, בואו ותשמיעו את קולכם, אנחנו כאן למענכם, למען אוכלוסיית האויב, כדי לראות שהכל הכל הכל מתקיים, ואם יש לכם רעיונות לשיפור, שיפור, בואו אליי, אני פה מנהל את העניינים, זה השיקול מבחינתו. נושאים אחרים שאנחנו ראינו אותו בנושאים האלה, זה שמשפחה יהודית שהותקפה בבית חנינה, אנחנו רואים את השופט הזה יצחק עמית, בא ומגיע ואומר, אגב הפורעים הוגש נגדם כתב אישום, מגיע השופט יצחק עמית ואומר, חבל, אני לא רוצה שמשפטים מעצר אותם פורעים. עד תום ההליכים או עד, כן, עד המשפט. לא, הם צריכים לחזור הביתה, קשה להם המעצר, התרשמתי שזה קשה להם. הרחמנות שלו כלפי אותם מחבלים. אותם מחבלים, אותם פורעים, היא פשוט מזעזעת ומקוממת כל אדם שנמצא פה ומבין באיזה מלחמת קיום אנחנו נמצאים. בנוסף לזה, הוא הקל, הוא היה אפילו בדעת מיעוט, שהוא התנגד להריסת בית מחבל שפצע אנוש, שוטר רק לא מזמן, זה כמה חודשים, והשופטים אלרון ומינץ בעצם אישרו את הריסת הבית. הוא אמר, הוא לא הרג את השוטר הזה, אז יש עם זה בעיה להרוס לו את הבית לאותו מחבל. אז אולי זה מרתיע, ואולי הוא לא מתנגד לזה שזה
שזה מרתיע ועשוי להרתיע מחבלים אחרים, אבל מאחר ואותו מחבל מרצח לא הצליח לבצע את זממו, הוא ניסה לרצוח, אבל לא הצליח. אז השופט יצחק עמית בא ואומר, לא, לא צריך להרוס לו את הבית. אותו יצחק עמית עכשיו ילך ויהיה נשיא, כן, מה שמציעים זה שהוא יהיה נשיא בית המשפט העליון, אדם שאלה הקריטריונים שלו, זו התפיסה שלו, תפיסה פרוגרסיבית, באמת מהקיצונית ביותר שאפשר להעלות על הדעת, יש חמה בשעה כל כך קשה שבה אנחנו נמצאים. בהריסות בתים, כמו של הרצח של השוטרת הדס מלכה, הוא הקל רק כדי שיערסו את הבתים, רק שיעשו את הקומות העליונות. ויש לחיין הרבות, אנחנו מדברים פה באמת על אדם שהתפיסות שלו כל כך רחוקות מהמיינסטרים של החברה הלית. זה אפילו לא שמאל, זה באמת הקצה של הקצה של הפרוגרס, של חוסר הבנה של מה ההבדל, מה זה פושע לאומני, מה זה מחבל, מה המטרות של האויב שלנו. מה המטרות של נשיא בית המשפט העליון ושל בית המשפט באופן כללי, הוא לא מבין. זאת אומרת, הוא בטוח שאותו ציווי אילאי של בית המשפט להגן על המיעוט אומר שהוא צריך להיות נגד מדינת ישראל ורצונם של רוב אזרחיה. זה בעצם הסאבטקסט של כל הפסיקות שהקראת כאן. התפיסה שלו היא, הציבור הישראלי וממשלתו הנבחרת אומרים, א', אני השופט כאן כדי להגיד ב', לא חשוב כמה קיצוני, לא חשוב כמה אני מגבר רוצחים ואנטישמים, אני פה כדי להיות אופוזיציה לעם. זה מה שאומר יצחק עמית. כן, זה הוא עושה בלי שום קשר, כי זה כל התפיסה שלהם היא תפיסה שהם, יש איזה כמה גורמים שמפריעים למדינה הזאת להתנהל, כן, הכנסת, הממשלה, העם שבוחר אותם, אלה סתם מטרד, ורק אנשים כמוהו, בני אלים, צריכים לנהל את המדינה, אז זו התפיסה שלהם לכתחילה, שהם צריכים להיות הבית. חבר הכנסת קלנר, זה יותר גרוע. עמית לא רואה את עצמו כמשרת את המדינה, הוא שופט מהאום. הוא באמת, עצם העובדה שהוא נתן למחבלים להיכנס לבית המשפט בזמן שהוא איים על משפחות שכולות שהוא יוציא אותן החוצה כי הן עושות לו רעש, אומר שהוא לא מבין את מי הוא משרת, בגלל שהוא לא מהאום, והוא לא מה-ICJ או ICC, והוא לא ערכאה בינלאומית. הוא ערכאה ישראלית, והתפקיד שלו זה להגן על ישראלים ויהודים, ואת זה השופט עמית לא מבין. אנחנו מדברים על אדם ש... לחלוטין המכוננים של מדינת ישראל, מנותק לחלוטין מהערכים שהם נמצאים, שמחזיק בהם הרוב הגדול של העם היהודי במדינת ישראל, הוא לא רואה את עצמו, כמו שאמר נוגה, מחויב בכלל להגנה על מדינת ישראל, לביטחון ישראל, הוא בכלל שופט שמחויב לכל מיני ערכים פרוגרסיביים, אולי מתאימים לבית הדין בהאג, אולי מתאימים לאוניברסיטת ברקלי והרווארד, ואת המערכת הערכים הזאת הוא מנסה לרצות אותה, הוא מנסה ליישם כאן במדינת ישראל, וכך הוא רואה את התפקיד שלו, כך הוא רואה את המחויבות שלו, כי אין הסבר אחר. אני חושב שבאמת מדובר באדם שאסור לו להיות נשיא בית המשפט העליון. העניין הזה, יש גבול גם כמה אפשר להיות מנותק מהציבור הישראלי. יש גבול, כבר, למרות שכבר שוברים פה את כל הגבולות וזה כבר משהו שאנחנו כבר התרגלנו אליו, אבל המציאות הזאת היא מציאות בלתי נסבלת שהולך להיות פה בתפקיד אחד החזקים, ויש יאמרו החזק יותר במדינת ישראל, אדם מנותק לחלוטין מהעם, מהערכים של העם, שלעם אין שום יכולת השפעה עליו, והאיש הזה הולך להיות בתפקיד הזה, והעם הולך בעצם לשלם על פסיקותיו, בין מהעבר ובין אלה שיהיו בעתיד, ועל כל ההשלכות של זה. אלה דברים, כן. אלה השלכות חמורות ביותר, ולכן אסור שהאיש הזה יתמנה לתפקיד הזה. חבר הכנסת אריאל קלנר, הליכוד, תודה רבה. אנחנו מקווים שאת כל הדברים שאמרת כאן, אתה תמצא את הדרך לתווך היטב לשר המשפטים. לא רק בצורה של הדברים עצמם, אלא גם בהבנה שיש לחץ פוליטי איתן מצד הבייס, מצד חברי הליכוד, לסכל את המינוי המופקר הזה ולהציל את הדמוקרטיה הישראלית מפני יצחק עמית. חבר הכנסת קלנר, תודה רבה. כמו שאני מכיר את השר, הוא מחויב לנושא הזה והוא פועל בנושא הזה. כמובן שאפשר לחלוק על דרך כזאת או אחרת, אבל אני יודע ששר המשפטים באמת מבין את העניין הזה לעומק. כן. תודה רבה. עוד רגע, איתן. תודה רבה לכם. שנה טובה.
אני איש שעבר אי אלו שינויים בחייו. אני בא מבני ברק, ומאז אני עובר הרבה שינויים. כל כמה שנים אני מוצא את עצמי נע וזע. וכיום בחברה הישראלית צריך לומר, יש שינוי גדול, חילופי האליטות. מדברים על זה, מרבים לדבר על זה, ואנחנו בערוץ מנסים בכל כוחנו לתרום את חלקנו לבירור. לצורך זה גם הקמנו את מועדון החברים שלנו, היחידה. הייעוד של מועדון החברים הוא להיות בדיוק בתוך הצומת הזה. שם נלבן דברים, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו, ותהיו חברים במועדון, ותהיו חלק מהבירור של הרעיונות, של התכנים, של הדברים שצריכים לכוון את החברה הישראלית בעשורים הבאים. הצטרפו אלינו.